תראי, העניין הזה של הרשות צפוי, הכל צפוי והרשות נתונה. למה זה התשובה שהם נותנים? יש פה איזה שכל שהם... אוקיי, הכל צפוי והרשות נתונה. כן, אני מרגיש שיש ברוכים פה... אתה רוצה לדעת מה עומד מאחורי המשפט הזה? כן. חוסר הבנה של שני החלקים שלו. אוקיי. יש, אני מאמין שהכל צפוי, ואז אם אני מאמין שהכל צפוי, אני גם מאמין שהרשות נתונה. הכל צפוי על ידי מי? אלוהים? מי אמר שהכל צפוי על ידי אלוהים? אלוהים, איפה הוא אמר את זה? בתורה. אוקיי. הרשות נתונה, מי אמר? אלוהים, איפה הוא אמר את זה? בתורה. אוקיי, אז אני מאמין לתורה שמה שהכל צפוי הרשות נתונה. זה הכל. אבל אם היית מבין שהכל צפוי, אז לא היית יכול להבין שהרשות נתונה. ואם היית מבין שהרשות נתונה, לא היית יכול להבין שהכל צפוי. זה כל הסיפור. עדיין אני חושב ש... אתה הבנת מה אמרתי. נראה לי שהבנת. מה הבנת? שאם היו לוקחים את זה למוחלט, כל אחד מה... לא, לא למוחלט, לא למוחלט. אם הבן אדם היה מבין למה הכל צפוי, תוכיח לי שהכל צפוי. יפה, זה הוכחה שלא הרשות נתונה. תוכיח לי שהרשות נתונה, זה הוכחה שלא הכל צפוי. אלא מה, הוא לא יכול להוכיח הוכחה חותכת. הוא יגיד לך, הוכחה כי אני מאמין לו. הוכחה כי אני מאמין לו. טוב, בסדר, אז מאמין לו, אז אתה מאמין לשני הפכים שהם איכשהו מסתכלים. אז זה מה שחשבתי, שכאילו אם נגיד, לדוגמה, אם זה מה שחשבתי, שאם נגיד, אין בחירה לדוגמה, אז ידרשו ממנו תשובות. אם הכל מאלוהים, אז איך יש לך בחירה? אם יש לך בחירה, אז לא הכל מאלוהים. איך זה מסתדר? תשובה, זה לא מסתדר. אז איך למה חושבים שזה מסתדר? כי הם לא הבינו לא את זה ולא את זה. איפה הסיפור? כן, אבל למה נוח להם לתת את התשובה הזאת ולא לתת תשובה אחרת? איזה תשובה אתה רוצה שיתנו? תראה, להגיד לא הכל צפוי, מה זה להם לא יודע משהו, להגיד הרשות לא נתונה, אז מה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה? או אני לא אין לי בחירה? בחור דווקא את החיבור הזה של... כי זה דבר מפוכו. זה בדיוק התשובה האולטימטיבית. זה מה שאני אומר. שאומרים לך את שני האפרים, בלי להבין איך זה מסתדר. אוקיי. עכשיו, למה דווקא אמרו את הנוסח הזה, הכל צפוי והרשות נתונה? למה דווקא את זה? למה דווקא את זה? מה זאת אומרת, למה דווקא? אבל למה דווקא אמרו, הכל צפוי והרשות נתונה? למה דווקא במילים האלה? כי זה מחיל את ההפך. כי הטקסט המקורי בפרקי אבות, זה מה שאמרו בו. זה הכל היה מישהו שאמר, הכל צפוי והרשות נתונה. ומה זה, מדקלים את המשפט הזה, זה כל הסיפור. טוב, זה הבנו את זה? לא, זה הבנו את זה. רגע, רגע. שאלה על זה? מה השאלה? יכול להיות שזה לא כל כך משתנה כמו שאני מתואר פה, המשמעות של הדברים שלנו. זה הכוונה היא ש... יש לי שאלה, הכל צפוי זה דעה אחת, הרשות נתונה זה... האם הרשות נתונה זה ההפך של הכל צפוי כן או לא בעיניך? כן. איך זה מסתדר? לא, אז אומרים ש... תגיד לי שזה מחוץ לשכל, שזה מעבוד הזה. אז אם זה מחוץ לשכל ומחוץ לשכל יכול להיות נכון, אז אולי גם זה... אולי לא הכל רשות נתונה. מה אתה אומר? הוא אומר, תראה, האמת היא שהכל ספר רשות נתונה, ומשאלתי הכיצד, אני אגיד לך שיש איזה שכל גדול, שלא מבינים אותו. אוקיי, אז אם יש שכל גדול שלא מבינים אותו, והשכל שלנו הוא לא מחויב מה שהוא אומר, אז מי אמר שהכל צפוי בכלל? מי אמר שהרשות נתונה? ואתה אומר לי, לא, לא, הכל צפוי. מי אמר? השכל, נכון? אם אתה נותן לגיטימציה לשכל לא הגיוני, אז כבר אין משמעות לכל משפט שאמרת. לא, אני לא אבין את זה אחרת. אם אתה אומר, הכל צפוי ברשות נתונה, זה נכון, כי השכל שלנו לא מבין הכל. זה השכל של אלוהים. אוקיי, אבל מי אמר, אתה מבין את השכל של אלוהים? מי שאמר את זה, מבין את השכל של אלוהים? לא יכול להיות, כי הוא לא אלוהים, נכון? אז הוא לא מבין את השכל של אלוהים, ולאלוהים יש שכל אחר שאנחנו לא מבינים. אז אולי אלוהים חושב שלא הכל צפוי. איך אתה יודע שהכל צפוי? אבל אתה לא מבין את השכל שלו, אולי הוא יתקבל על משהו אחר ואתה לא מבין אותו, כי יש לו שכל מאוד מתוחכם. אם עכשיו מישהו כותב ספר בסינית ואתה קורא איזה מילה שנראית לך משהו מסוים ואתה יודע שאתה לא דובר סינית, מה אתה אומר? כנראה שגם כשנראה לי שהבנתי לא הבנתי, כי אני לא דובר סינית, נכון? אם אלוהים הוא כל כך חכם, הוא כותב לך משהו בספר ואתה חושב שהוא כל כך חכם, אז איך אתה מתיימר להבין אותו בכלל? אתה אומר, לא, אבל אני יכול להבין אותו. מה, למה הוא יש לו שכל כמו שלך? למה הוא חושב באותו רובד כמו שלך? יש לו שכל אחר בכלל, יש לו תפיסה אחרת, זה שכל אחר. אתה אומר, לא, יש לו מושגים כמו שלי, הוא דיבר איתי בשפה שלי. אבל איך אתה מבין אותו? איך אתה יודע שהוא דיבר איתך בשפה שלך? אולי הוא מנסה לעבוד עליך? אתה אומר, לא, אין מצב, לא יכול להיות. הוא בטוח חושב בהיגיון. אם הוא בטוח חושב בהיגיון, אז גם אין משמעות למשפט. הבנת את זה? כל פעם שמישהו אומר לך משפט והצדקה של המשפט זה מחוץ לשכל, אז גם המשפט המקורי איבד את משמעותו. הבנת? אם לא הבנת, התשובות לזה נמצאות מחוץ לשכל. זה הכל. כל מה שאתה מבין מה שאמרתי לך זה מחוץ לשכל. אני מספק לך התשובה הזאת? יש לי שכל אלוהים מיוחד, כל מה שאתה מבין אותי זה מחוץ לשכל. אבל למה יש פה סתירה? אני לא מבין.
אם הכל צפוי, אם מראש אלוהים יודע מה תעשה, אז איך הרשות נתונה, מה לעשות? אבל אם יש לך שתי אפשרויות, למשל, לבחור משהו, אבל שתי זכויות, איפה סתירה? לא, אתה לא הבנת מה הכוונה הכל צפוי, אז אתה לא הבנת מה זה הכל צפוי. הכל צפוי פירושו, אלוהים עשה, עושה, יעשה הכל, והוא יודע מראש מה אתה הולך לעשות מחר. זה הפירוש הפשוט של המשפט. אז אם הוא יודע מראש מה אני הולך לעשות, אם אני אשאל את אלוהים היום, מה אני אעשה מחר, הוא יודע? לא, אז הוא יודע. אני יכול לשאול אותך. מה? אבל הוא לא יודע את כל השאלות שלך, אז מה? לא, הוא יודע רק מה נבחר. מי אמר את זה? אמרו. אמרו, זה הפירוש של הכל צפוי. לא, לא. לא, אבל שאמרו הכל צפוי, התכוונו למה שהוא גם יודע מה תבחר. אני לא מבין את זה ככה. זה סבבה שאתה לא מבין את זה ככה, אבל שאמרו הכל צפוי, התכוונו למה, הוא גם יודע מה תבחר. אבל מה זה בין שבחירה לבחירה, הפכים שאנחנו מדברים עליהם? אני מסביר לך למה הם התכוונו. אני מבין שדווקא יש לך אפשרויות צפויות, אבל לא ידוע מה תבחר. אתה מבין את זה. אבל אדם דתי מבין שהכל צפוי פירושו שאלוהים יודע מה תעשה. לא נכון. אתה דתי? לא נכון, דתי לא. אתה דתי? אני יודע שמאמנים ש... אתה דתי? אני יודע ש... אתה אדם דתי? למה אתה... אני רק שאלתי אם אתה אדם דתי או לא. אתה אדם דתי? לא. אז מאיפה אתה יודע מה מבינים? אני יודע. מאיך אתה יודע? אתה שאלת פעם אדם דתי איך הוא מבין את זה? אני שמעתי כאילו הרבה פעמים את ה... שמעת הרבה פעמים את המשפט הזה, אבל אף פעם לא שאלת את אדם דתי למה פירוש. שמעתי את הפירושים. אה? שמעתי הרבה פעמים את ה... הנה אדם דתי. מה זה הכל צבור הראשון נתונה? תלוי באיזה יום היום. לך לבית כנסת, תעצור אדם דתי ברחוב, תשאל אותו אלוהים יודע מה יהיה, מה אני לך שלא? אין מצב שלא, נכון? יש משהו שאלוהים לא יודע, הוא יודע הכל, הוא יודע גם מה יהיה, נכון? אז אם הוא יודע מה יהיה, אז איך אני יש לי בחירה מה לעשות? הבנת? לא, לא משנה.